לסיפור הבא שלנו לא צריך יותר מדי הקדמות. הנה מה ששודר בשבוע שעבר על מסך הערוץ הציבורי במדינת ישראל. אני אראה לכם עכשיו תמונות של אנשים, ואתם תגידו אם מי שאנחנו רואים בתמונה הוא איראני או לא איראני. ייי! מוכנים? תמונה ראשונה. הוא נראה חמאסי. מה הוא נראה? חמאסי. אבל לא איראני. איראני. למה? הוא נראה ערבי כזה מלחיץ כזה. ואתן צודקות, זהו נשיא איראן חסן רוחני. אתה רואה, צריך להרשים לי בחיים. תמונה שנייה, הנה זה בא, איראני או לא איראני, שלב שתיים. אתה מראה לנו אותו איש, מה שלך? זה גם איראני, משקפיים זקן, לא איראני. משקפיים זקן, ג'פחה לארוס. גם זקן, גם משקפיים, כמו הקודם. זה רק אומר שהוא זקן, זה לא... אתם כמובן טועים, זהו הרב הראשי לישראל, יצחק יוסף. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משעה, שלום לך, לילה טוב. שלום אמיר, ערב טוב. גם אתה ראית את הקטע הזה והזדעזעת כמונו. נכון, כמו רבים שצפו בדבר הזה, וחשוב להדגיש, לאו דווקא דתיים, אנשים שמכבדים מסורת, מכבדים אנשים, קודם כל מכבדים אנשים, מכבדים אנשים שמטיפים לנו לטוב, להיות אנשים טובים. מי שמכיר את אישיותו של הרב יצחק יודע כמה לילות הוא יושב ועמל בשביל להתיר עגונות וממזרים, האכפתיות שלו מעם ישראל, בדיוק כמו אבא שלו, מרן הרב עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה, כמה היה דואג ולוקח על עצמו את העול של העם, של כל אחד ואחת מאיתנו. ולבוא בשידור ולהשוות אותו מול ילדים, אני רוצה להדגיש ככה, לסתירה, לצחוק, לבידור, יש מקום על המסך, אבל יש דברים שצריכים לשים להם סטופ, יש דברים שלא נכנסים לשם. כולנו ראינו את ההודעות של החמאס שפנה עם התמונות של הרב יוסף לרצוח אותו יחד עם עוד אנשים מערכת הביטחון בישראל. ואני אומר, ראינו את זה ואמרנו, טוב, אנחנו לא מצפים מהחמאס לשום דבר, אבל לבוא לאנשים מתוך התאגיד, מכאן, שמסך הכל הכסף הוא שלי ושלך ושל כולם, לפגוע בצורה כזאת, כאילו מתוך צחוק, להשוות ביניהם, אני מנצל את הבמה המכובדת שלך. טוב, אני קצת מתקשה לראות כאן, וכמה שיותר מהר. אני קצת מתקשה לראות כאן את עניין הצחוק, אני לא יודע למה, אבל אולי זה רק אני, אבל שמע, זה אותו שידור ציבורי ששידר את אותה כתבה שהביע זעזוע מילדים שאומרים שמע ישראל ואהבת לרעך כמוך, ועסקנו בזה אז, והגיעו תלונות לשידור הציבורי, והם אמרו התלונות מוצדקות, והנה הם עושים את זה שוב, הפעם בהשוואה בין נשיא איראן, הארכי טרוריסט הזה, לבין הראשון לציון, יצחק יוסף. שמע, אולי אין פיקוח על תאגיד השידור הציבורי, כשאנחנו רואים את התכנים האלה, שכמו שאתה ציינת קודם, ממומנים בכסף של כולנו. נכון, נכון. אני חושב ככה, קודם כל אנחנו מצפים מהם לחזור בהם כמה שיותר מהר. אני קורא לשחקנים, למנהלים, לבוא, אני מוכן יחד איתי, לבוא לרב יצחק, קודם כל לבקש סליחה. לבקש סליחה ולהתחרט על מה שהם עשו, ואחרי זה אני בטוח שהוא יסלח גם לבוא בשידור ולהתנצל בפני העם על הדבר שהם לא היו אמורים לראות. אבל גם במה שאתה אומר, אני חושב שפיקוח מול כלי תקשורת הוא דבר שצריך להיות, בוודאי מול תכנים שהם זורי שנאה, תכנים שחלק גדול מהעם ולא משנים את הדתי או לא דתי, לא מתחברים ואפילו מוקיעים אותם. ראינו בשבוע שעבר, צריך לומר, גם דיון שהתקיים בכנסת לבקשת עמיתך, חבר הכנסת אזולאי, במשך למה לאותו מערכון בארץ נהדרת, עם אותם עניין ביזוי התפילין. כלומר, זה משהו שהוא סדרתי, גם בטלוויזיה המסחרית, והנה אנחנו רואים גם בטלוויזיה הציבורית לצערנו. לצערי אתה צודק, הדבר הזה הוא באמת כואב ומזעזע. מי שראה את המערכון הזה עם התפילין, זה, גם אם הוא לא מניח תפילין ביום יום, אבל כל אחד מאיתנו בסוף, בארון יש לו את התפילין שלו, של אבא או של סבא שלו. התפילין זה חלק מיותנו עם ישראל. אי אפשר לקחת את זה כחלק מאיזושהי סתירה. אני אומר, חצו קווים פעם אחת, ועכשיו זה פעם שנייה. צריכים לסתירה לשים גבול, איפה לא חוצים אותם. אתה יודע, אני הייתי לפני כחודש באושוויץ,
ישב שם אדם שסיפר איך סבא שלו סיכן את נפשו יום יום בבוקר בשביל לרוץ להניח תפילין. אני אומר, התפילין זה חלק מעם ישראל במשך כל הדורות. צריכים להוציא את זה מהמשחק, להוציא את זה מהסתירה. כן, אז להניח בצד את התפילין לא בסתירה, וגם כבודם של רבני ישראל צריך להישמר. רק נאמר חבר הכנסת מלכיאלי שאנחנו פנינו לתאגיד השידור הציבורי. אנחנו פנינו לתאגיד השידור הציבורי עד לשעה זה לא קיבלנו את תגובתם. אם תגיע עד לסיום השידור הזה, אנחנו כמובן נביא אותה בשידור. אני מודה לך מאוד, תודה רבה לך, לילה טוב. שלום, שלום, תודה רבה.